שלום חברים, מה שלומכם? אני מאוד מאוד מקווה ששלומכם מעולה. אני אליזה, צמרת, מלחינה, כותבת, ילידת ברזיל, ישראלית מאוד בנשמה, אוקיי? אני רוצה היום לתת לכם שמחה שלמה בחצי מהיר, ואיך אני אעשה את זה? אני פשוט מציעה את המופעים שלי בחצי מהיר בתקופה מוגבלת, כי אני מאמינה שכולנו בתקופה הזאת אנחנו צריכים לשמוח, כי זו תקופה מאוד מאתגרת, מאוד קשה, ואנחנו רוצים את השמחה, נכון? ואיך אתם יכולים להזמין את המופעים שלי חצי מחיר? אתם פשוט צריכים להיות בתקנות של המשרד הבריאות, אוקיי? כי זה מאוד מאוד חשוב. ואני אבוא לשמח את האורחים שלכם, ואני מבטיחה לכם שהאורחים שלכם לא יפסיקו להתקשר אליהם ולהגיד לכם תודה. זה מה שאני ממליצה באמת, באהבה, ממש. תמיד הכל מה שאני עושה באהבה, קודם כל, אוקיי? וכאן המספר, אתם מוזמנים להתקשר לפרטים, ואני שמחה ממש שאני אוכל לבוא ולשמח אתכם באירוע שלכם. אז ביי!